שלום לכם, ישראל נחיתה מכה חשובה על ארגון חמאס אשר ניסה להתבסס באזור יריחו והקים תשתית חבלנית במחנה הפליטים אקבת ג'אבר, הנקראת גדוד אקבת ג'אבר, שאמורה הייתה לפעול במתכונת הגדודים שהקים הג'יהאד האיסלאמי בצפון הגדה מאז חודש מאי 2021 לאחר מבצע שומר החומות. פעולת צה"ל והשב"כ במחנה הפליטים אקבת ג'אבר הסמוך ליריחו היא חשובה. במהלך הפעולה נהרגו 5 מחבלים ובהם 2 מחבלים, מאלק לאפי ורפת עבידת, שעשו לפני שבועיים את פיגוע ירי לעבר מסעדת מקאסה בצומת אלמוג באזור יריחו. הפעולה המוצלחת אתמול באה לאחר מבצע מעצרים שערך צה"ל ביום שבת שעבר במחנה הפליטים אקבת ג'אבר. במהלכה עצר צה"ל 15 פעילי טרור חמושים בתום שעות של חילופי אש. אז צה"ל לא הצליח ללכוד את חברי חוליית המחבלים שעשו את פיגוע הירי, אולם אתמול הצליחו כוחות צה"ל במשימה. העיר יריחו נחשבת לעיר השקטה ביותר בגדה, היא שוכנת סמוך לציר התנועה העיקרי מדרום לצפון בבקעת הירדן. לציר הזה יש תנועה רבה של כלי רכב ישראלים. המצאותם של מחבלים חמושים באזור יריחו מסכנת מאוד מבחינה ביטחונית את ישראל, ומכאן חשיבותה של פעולת צה"ל במחנה הפליטים אקבת ג'אבר. ארגוני חמאס והג'יהאד האיסלאמי מנצלים את חולשתה של הרשות וחוסר רצונה להילחם בטרור להקים קבוצות טרור חמושות במסגרת של גדודים בשטחי יהודה ושומרון. עד כה הוקמו כ-10 קבוצות טרור כאלה באזורי שכם, ג'נין וטול כרם. קבוצת הטרור של חמאס המכונה גדוד אקבת ג'אבר ביריחו מהווה ניסיון של ארגוני הטרור להתפשט לדרום הגדה גם כן. הקבוצה צמחה ביריחו מתחת לאפם של מגנוני הביטחון של הרשות אשר נמנעים מלחם נגד קבוצות הטרור החמושות, מה שמאלץ את צה"ל והשב"כ לעשות את העבודה במקומם. יושב ראש הרשות אבו מאזן דבק בהחלטתו להפסיק את התיאום הביטחוני עם ישראל. הוא גינה את פעולת צה"ל במחנה הפליטים אקבת ג'אבר וכינה אותה במילה פשע. הוא דרש מהקהילה הבינלאומית לספק הגנה לפלסטינים מפני ישראל. שר החוץ האמריקני בלינקן הציג בשבוע שעבר בפני אבו מאזן את התוכנית של הממשל להרגעת המצב הביטחוני בצפון הגדה שגיבש הגנרל מייק פנזל, המתאם בין הממשל לבין מנגנוני הביטחון של הרשות. התוכנית קיבלה גם את אישורה של ישראל. פנזל מציע הקמת כוח ביטחון פלסטיני מיוחד במימון אמריקני שיעבור אימונים בירדן, יחזור לשטחי הגדה ויוצב בשכם ובג'נין כדי להתעמת עם קבוצות הטרור החדשות שצמחו בשטח. אבו מאזן הביע חשש כי התוכנית האמריקנית תביא למלחמת אחים בין התושבים בגדה ותצייר אותו כקבלן הביטחון של ישראל. אבו מאזן התנגד לתוכנית האמריקאית וגורמים מקורבים אליו טענו כי נמאס לו להיות קבלן הביצוע של הממשל בלי שהוא מקבל תוכניות עם אופק מדיני. חמאס ימשיך לנסות ולרתום את העיר יריחו וערים נוספות כמו קלקיליה וטול כרם למאמץ שלו לעורר אינתיפאדה חמושה חדשה נגד ישראל. הברחות הנשק זורמות בקצב גובר דרך הגבול עם ירדן לשטחי הגדה וגורמי הביטחון של ישראל מתקשים לעצור את התופעה. חמאס מתכנן להפוך את יריחו לבירת הטרור הדרומית בגדה, כפי שהג'יהאד האיסלאמי הפך את העיר ג'נין לבירת הטרור הצפונית בגדה. במחנה הפליטים אקבת ג'אבר ביריחו יש כ-10,000 תושבים, המצב הכלכלי בו הוא ירוד והרשות מזניחה את הטיפול במחנה. יש שם פעילים חמושים של תנועת הפתח, קבוצת גדודי חללי אל-אקסה, שפועלים בשיתוף עם פעילי הזרוע הצבאית של חמאס. הקרב בין צה"ל והשב"כ לארגוני הטרור על השליטה באזור יריחו רק החל, ועוד צפויות לנו התפתחויות בנושא הזה. אני מודה לכם, אנא שתפו את הסרטון הזה בכל הדרכים האפשריות. תודה.